אגר פסחק יאווה, לילי גרחך וואווה, יאלקי, בלענקי, גורי חתה נמנית ועלה נצרחך ורש השולחן, כולן ביחד גרחך וואווה, פסחה פסחך, אבל סייני מרזך, וואווה, הכל בסדר, סייני מרזך וואווה, פירות מתך וואה, כלום דיר מתך ורש הסייני, בשרה מתכווה, חספה מתכווה, חליק, חליק תרסכווה, כלום דיגמתכווה ראש השולחן, יעלקי גרחכווה לווה, הלחמה קרחווה לה, בר הלחמה, גבימה נשתנה קרחווה, יעלקי שדרכווה לוורגה, של שלקן הולי, גדי וורגה דהי וגתרה, שאלו, שמעתם, שמי לחון, שמי לחון, לא, שמי לחון, תלחקה, קולי ווה, אתה שמחווה, היי כמריכו הלכון בלה, כן ווה בלה, כמריכו שמעת רק אלמון, קולי ווה, אתם לא יהודים, לכו בחוץ, זה תמון ורגה, תמון ורגה, אתם אולי אלייתון, דובר גדי ועדי וגתרקה, תרקה, תלחקה, כן ווה בלה, כמריכו, שלום, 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 ברוך הבא, ברוך הבא, מאיפה באתם? מירושלים. איפה אתם? לך גדתון. גדת ירושלים. רגע. מלך הייתון. ממצרים. תלך גדתון. ירושלים. אתה שכחון מה היה? מה נשתניים? מה אתם? אולי את עניין צוראי? לא, אולי. שמעת רק למון. שמעת רק לבין מלך שלושה פעמים. שלוש פעמים היו עושים. שמעת רק למון. בערה לחלק כל אחר וחבאת. תואל מתומון, בואו שבו, שבו. המתנה כוחנון. כל אחת היה מקבל ביתה, היה אוכל ברכה. אבל זה ג'ורה, מסעי כל אחווה. לחלחמה קר אחווה. כלו כמת אחווה תקו. מה נשתנה, מה נשתן קר אחווה. בקר אחווה. מה בידי פרעו. תמחה, היו להם מדי גסרות. שר עתקי, אתה כלוב בפלטכי נוורגה, תכני קרחי נקה, כלו ילקי, בלת חרי, מה התווגע, מצרים, במה ג'ורה פליטך ומצרים, בדי ג'ורה פליטך, יחינו יותר ישראל.